אנחנו נפתח את זה, יש לנו זמן עכשיו לקצר לשאלות ולהערות ולמחשבות, אז אם יש זה הזמן, בבקשה. שומעים? לקיחת אחריות חייבת לכלול הכרה בפגיעה, ואמירה שכנה ואותנטית שבאמת הוא פגע, וגם איזושהי, זה לא חייב להיות התנצלות ממש, אבל איזושהי חרטה, הרבה נפגעות אומרות שהן רוצות שהוא יבטיח שהוא לא יעשה את זה שוב, לא לה ולא לאחרות. אלה המוטיבים שבדרך כלל אנחנו רואים בלקיחת אחריות שהיא משמעותית מבחינת הנפגעות. אבל יש כאלה שגם אומרות, אני רוצה שהוא ייקח אחריות לא רק מולי, אלא האחריות מבחינתם תגולם בצורה המיטבית שלה, כשהיא תהיה כלפי המשפחה, הקהילה וכולי. נכון. בהחלט, כמו, גם ראיתם באחד השקפים, אם הצלחתם לראות, המצגת קצת התחרפשה, לא ברור מה קרה, שדובר שם על פעולה, על צורך בפעולה חיצונית. בין אם זה יהיה פיצוי, בין אם זה יהיה דרכים אחרות לתיקון. היה לנו מקרה אחד, למשל, שהפוגע, שפגע בבת כיתתו, לה היה מאוד חשוב שלא רק שהוא יצא מול אותה כיתה, אלא גם שהוא הכין מערך שיעור והעביר אותו לא רק לבית הספר הזה שהוא היה בו, אלא גם לבתי ספר אחרים, ומבחינתה זה היה מעשה תיקון מאוד משמעותי. יש כאלה שרוצות שהוא ילך לטיפול, יש כאלה שרוצות כל מיני דברים כאלה, אבל שוב, זה גם תיקון שהוא יכול להיות מאוד אינדיבידואלי. כן, רגע, שאלת שאלה מדורגת, מרובדת. טוב, ממש, השאלה הראשונה הייתה בתוך הסדר. קודם כל, אני חייבת לומר שמהניסיון שלי, ואני בטוחה שקרמית תסכים איתי, גם, נכון שיש מדרג שהמחוקק הגדיר אותו כמדרג של עבירות, לא תמיד הוא תואם את עוצמת התחושות ואת עוצמת הפגיעה. יכול להיות שיש פגיעה שמבחינת החוק היא מוגדרת כעבירה במדרג הקל יותר, אבל אותה נפגעת חוותה את זה בצורה מאוד מאוד קשה. זה גם תלוי ברקע שלה, תלוי בחוסן הנפשי, בהון הרוחני שלה, מאוד מאוד תלוי, ולכן זה מאוד, זה לא, אני חושבת, קודם כל, הנפגעות שאני, היו לי במחקר, הן היו במנעד רחב של פגיעות, לא יכולתי יותר מדי להיכנס לזה, אבל היו במנעד רחב של פגיעות, ואם זה יכול להיות גם בעבירות אחרות, קודם כל צדק יכול להתאים בכל עבירה, שוב, אם אנחנו שומרים על הכללים המסוימים, אבל זה באמת הרצאה בפני עצמה. וואו, גם שאלות כבדות משקל. מבחינת ההשוואה, קודם כל יכול להיות שגם נפגעים אחרים, המחקר שלי עסק בפגיעה מינית, יכול להיות שגם נפגעים אחרים רוצים צדק שיותאם לצורך שלהם, לרצון שלהם, בהחלט יכול להיות, יכול להיות מאוד רלוונטי. ומה הייתה השאלה שלי? השאלה היא כבדת משקל, האישי מול הפרטי, מול הכובע הציבורי. מבחינת אפשרויות בחירה לנפגעת, קודם כל, הרי גם היום, לנפגעי עבירה, אולי חוץ מעבירות המתה ואולי חוץ מעבירות שיש בהן חובת דיווח, עדיין נפגע עבירה הוא זה ששולט על, על פתיחת ההליך. הוא מחליט אם הוא מגיש, אם הוא לא יגיש תלונה לעולם, לא ייפתח לעולם הליך. זאת אומרת, זה לא משהו שהמערכות עושות. ורוב הנפגעים, בדיוק, ורוב הנפגעים באמת לא מגישים. אבל בעצם בזה שאנחנו משאירים את ההליך הפלילי כהליך העיקרי, שבהחלט מתאים שוב לחלק מהנפגעים, אבל כמו שפרופסור פוגאץ' אמרה פה קודם, רוב התיקים נסגרים.
זה בכל העבירות וגם בעבירות מין. מעל 80% מהתיקים נסגרים, פחות מ-20% מהתיקים מוגש בהם בסופו של יום כתב אישום, ולכן אם גם אלה שמגישים בסופו של דבר, רובם לא מקבלים מענה במערכת הפלילית, יכול להיות שאנחנו צריכים לחשוב על אפשרויות נוספות. חוץ מזה, המענים יכולים להיות חלקם גם בנוסף, כמענים משלימים, ולאו דווקא כמענים חלופיים. אז זה גם, זה פשוט לפתוח יותר את המנעד כדי לאפשר מתן מענה כמה שיותר רחב לצרכים. אני גם אוסיף לסיכום שגם ככה יש לנו היום כל מיני מרחבי צדק פורמליים ולא פורמליים ומקבילים ואלטרנטיביים, כך שאנחנו מבינים שהזירה הפלילית היא אולי המרכזית, אבל היא בטח לא הבלעדית. אנחנו צריכות לסיים פה, נכון? אז אנחנו, תודה רבה על השיח הער. אני יודעת שיש פה כאלה שנורא רוצים לדבר, אבל אני פה מקבלת הוראות מהמנהלות האחראיות, הרעות. כשיהיה איזושהי רציפות, כן.